אם יש לי שקית שהולכת איתי לכל מקום של פירות וירקות, אז אני כבר מתחילה, אני אומרת, אני פותחת את הבוקר שלי בפלוסים, אוקיי? אני אוכל לאכול ארוחה של פרי בבוקר, יותר מאוחר אני אוכל לאכול איזה מלפפון, גזר, וזה בא להמשך הטיפ הבא. הרבה פעמים אני מוצאת את עצמי שאין לי כוח לחתוך סלט, אין לי כוח גם כל כך לאכול ירקות, אבל אני יודעת כמה זה חשוב. עכשיו, למה אין כוח? כי אין כוח לחתוך סלט. ואין כוח ללעוס, הרבה פעמים לא בא לנו ללעוס, בא לנו את הרוחה החמה הזו שמחליקה בגרון. אבל אם ראיתם את אחד הפרקים שדיברתי על ירקות, כמה אה, תזונה שלמה לא יכולה להיות בלי ירקות, אנחנו חייבים ירקות, בשביל הוויטמינים, המינרלים, הנוגדי חמצון, תחושת הסובה, הסיבים עצמתיים. אז מה שאני עושה בהכי פשטות, אני מוציאה מהמקרר שלוש ירקות. שלי כאן מזל כהן וברוכה הבאה לפודקאסט איך נשים שאוהבות לאכול יורדות במשקל יחד בפודקאסט הזה אנחנו משנות גישה אין יותר דיאטות ערבות צמצומים וסבל בדרך לגוף החלומות שלך כי בפודקאסט הזה אני הולכת לחשוף בפנייך איך אהבה שלך לאוכל יכולה לעזור לך לרדת במשקל אם רק תפעלי בשיטה ברורה שיטה שעזרה לאלפי נשים לרדת מעל 24 וחצי טון אז אם החלום שלך זה להשיג גוף חטוב חזק ובריא בדרך טבעית וכיפית, הפודקאסט הזה בדיוק בשבילך. יאללה מתחילות. אנחנו בפרק 16, היום יש לנו פרק מאוד מאוד פרקטי, אנחנו נדבר על איך מפשטים את כל הנושא של האכילה הבריאה, ואיך לא אה, קובעים קבע במטבח, אלא להפך, נמצאים כמה שפחות במטבח, בתור אחת שפחות אוהבת להיות במטבח, גם תהיה לנו דילמה מעניינת, ו... Ee, ככה מסר מחזק לסוף הפודקאסט. אז פשטות באכילה, קודם כל אני רוצה לשתף אתכם שהרעיון לפרק הזה עלה משיחה עם איזשהו חבר משותף שלי ושל מיקי, בעלי, שישבנו איתו באיזושהי מסעדה מהממת וככה הזמנו סלטים ודברים בריאים והוא אמר לי יוא מזל זה כזה. קשה לאכול בריא, זה הרבה הכנות, הרבה דאגות, היה לי תקופה שהייתי משקיעה, אבל היום כבר אין לי כוח, ואז אמרתי, וואי, הוא חייב לשמוע את הפודקאסט, אז אני הולכת להקליט לו פודקאסט, לא רציתי לאכול אותו ראש בארוחת צהריים. אמרתי לו, תקשיב, יש לי מלא טיפים, מה זה טובים, אני אשלח לך. אז אני נותנת לכם עכשיו טיפים פרקטיים, בסדר? קודם כל, אחד הדברים שאני הכי אוהבת בעולם, זה שקיות של פירות וירקות, שאפשר לאכול אותם ככה. יש לי פה שקית, <laughs> לא נעים לי לעלות, היא כבר ריקה, אבל אפשר לראות את מי שרואה ביוטיוב. אפשר לראות פה את השאריות של הענבים, את הענף. <laughs> זה זה? אז אני מאוד אוהבת ענבים, תפוחים, בננות, אגסים, עגבניות שרי, גמבה שאני פשוט פותחת אותה. מלפפון שטוב, צריך לשטוף אותו. טוב, בעצם את כל הפרעות והרקות צריך לשטוף, כן? אבל עדיין זה בקטנה. אם יש לי שקית שהולכת איתי לכל מקום של פירות וירקות אז אני כבר מתחילה. אני אומרת, אני מפותחת את הבוקר שלי בפלוסים, אוקיי? אני אוכל לאכול ארוחה של פרי בבוקר, יותר מאוחר אני אוכל לאכול את זה מלפפון, גזר, וזה בא להמשך הטיפ הבא. הרבה פעמים אני מוצאת את עצמי שאין לי כוח לחתוך סלט, אין לי כוח גם כל כך לאכול ירקות, אבל אני יודעת כמה זה חשוב. עכשיו, למה אין כוח? כי אין כוח לחתוך סלט ואין כוח ללעוס. הרבה פעמים לא בא לנו ללעוס, בא לנו את הארוחה החמה הזו שמחליקה בגרון. אבל אם ראיתם את אחד הפרקים שדיברתי על ירקות, כ שלמה לא יכולה להיות בלי ירקות, אנחנו חייבים ירקות בשביל הוויטמינים, המינרלים, הנוגדי חמצון, תחושת הסובה, הסיבים עצמתיים. אז מה שאני עושה בהכי פשטות, אני מוציאה מהמקרר שלוש ירקות, פשוט שוטפת אותם, אוכלת אותם כמו שהם. בז, בז, בזמן שאני נגיד סתם אוכלת את המלפפון, אני מחממת את ה... לא יודעת, קציצות קינוע, פסטה שהכנתי, טופו מוקפץ, מה שאני אוהבת. ואז אני אוכלת את הירקות, אני לא מרגישה כל כך מאמץ, אני יודעת שמה שנקרא סימן טבעי על הירקות, ואז, ואז אני מתיישבת לאכול את המנה החמה, גם כשאני נגיד עם הילדים, ואין לי זמן לשבת ולחתוך או לאכול מאוד מאוד מסודר, אז זה נורא נורא עוזר לי לקחת את הירקות מהמקרר, לשטוף אותם, ופשוט לאכול אותם ככה כמו שהם. תהיו פשוטות, באמת, הדגש... הכי חשוב באכילה הבריאה זה פירות וירקות. פירות וירקות זה המזונות עם הצפיפות התזונותית הכי גבוהה בטבע. גם הפירות נותנים לנו אנרגיה זמינה, המון נוזלים. הירקות נותנים לנו את הוויטמינים, את המינרלים, את האבני בניין. הרמב״ם אומר, האדם יאכל ביום שתי קילו פירות וירקות, הוא יקבל את כל מה שהגוף צריך, אוקיי? אז אי אפשר לאכול שתי קילו פירות וירקות ביום, זה המון. אבל כן, אפשר עם איזה שלוש סוגי פירות, חמש סוגי ירקות, ככה בשקית שוק, למצוא את הדרך לא� לשעות ולחתוך זה מעולה אבל כאן אנחנו עוסקות בפשטות. עוד משהו שככה אני מאוד אוהבת פעם הייתי עושה את זה יותר מכינה מראש במוצאי שבת חותכת לי ככה שלוש ארבע סלטים ליומיים שלושה ראשונים שמה המון המון לימון לימון זה חומר משמר והנה יש לי מראש עוד משהו שאני אוהבת זה את השקיות של איך קוראים להם של תנובה נכון זה של תנובה אם אני לא טועה <תובד> לא זוכרת, שקיות של ירקות חתוכים, גזר, כרוב, נכון, הכי כיף <laughs> לקחת גזר אמיתי ולחתוך אותו בבית, אבל אם אין זמן זה עדיף מכלום. הרבה פעמים מה הייתי עושה? הייתי קונה את השקית הזו? שמה אותה בתוך קערה, מוסיפה אה, קופסת טונה, קופסת אה, חומוס, כאילו מנת חלבון עם קצת טחינה אה, מערבבת, מעדן, תענוג. אז תהיו כמה שיותר פשוטים, ככל שתהיו פשוטים יותר. ואני אומרת, תמצאו את הג'אנק פוד הבריא, כלומר קופסאות שימורים, שקיות של אה, ירקות מקולפים, שקיות של... אה, פירות קפואים, ואז אני עושה שייק מהיר. באמת, לכו בסופר וחפשו ג'אנקפוד בריא. הם הדברים שיכולים לעזור לי לתקתק ולהיות, מה שנקרא, הם, לקחת את כל הנושא הזה של האכילה הבריאה בפשטות. ממש ממש ככה. מקווה שזה פתח לכם את הראש וזה ככה עזר לכם, ותהיה חלק מהטיפים, מה שמתאים לכם. כן. עכשיו אנחנו עוברות לדילמה, אוקיי? החלק השני זה חלק של דילמות, אני לוקחת דילמות שלכן, המאזינות והצפות, אני עוזרת לכן להתמודד איתה. אז מי שרוצה לשלוח לי דילמה, מוזמנת באהבה, יש לכם קישור כאן מתחת. אז אה, היום יש לנו דו, אה, דילמה חשובה של ענת מבית שמש. חזרתי היום מחופשה, איך חוזרים שוב לתפריט חיטוב ירידה במשקל? אז אחלה שאלה, שאלה שאני מאוד מאוד אוהבת. אני מאוד מאמינה באיזון, כלומר... אני לא מאמינה שכשיוצאים לחופשה צריך לאבד את זה לגמרי, אלא להפך, לקחת... את הכמה דברים שישמרו עליי, אם זה נגיד אצלי, אני מאוד אוהבת לפתוח את הבוקר במים ולימון, לאכול כמה פירות, להכין לי ארוחת בוקר קצת מאוחרת, אני יכולה ללכת לחדר של ארוחת בוקר, ולהכין לי איזה שני סנדוויצ'ים ולקחת אותם איתי ולאכול אותם קצת יותר מאוחר, וכאילו לשמור על איזשהו איזון, ללכת המון, לטייל, וגם להרשות לעצמי, כן, להרשות לעצמי לחרוג ולאכול דברים שביום יום אני פחות אוכלת, אבל לא בהגזמה, כאילו אני לא יודע, טוב עכשיו אני בחופשה, אז יאללה אז מיום, מהיום שאחרי החופשה, אני חוזרת. ממש לא. עכשיו, למה זה חשוב? כי זה כבר משהו ששם אותנו במקום הרבה יותר טוב. אם אני איבדתי את זה לגמרי בחופשה, ואז אני צריכה לחזור, וואי, יש את העניין המנטלי, לגייס את הכוחות, לגייס את המחשבה, את ההרגלים, זה קשה. לפעמים שלושה ימים של חופשה יכולים לגרום לנו, של חופשה לא מאוזנת, יכולים לגרום לנו אחר כך לשבועות לא מאוזנים. שתבינו כאילו את המחיר. לכל דבר יש מחיר. יש מחיר, יש את המחיר המיידי ויש את המחיר שאחר כך אני אשלם לטוב או לרע. אז קודם כל לשמור על איזון בחופשה, לא להגזים. חופשות זה חלק מהחיים. חופשות, שבתות, סופה, שמחרגים, אירועים, זה מבחינתי על אותו, נכנס באותו קטגוריה. כן, אני מאוד ממליצה שאם קצת חרגתי מהרגיל, אז יום, יום אחרי חופשה, להחליט שעושים איזשהו ניקוי. זה יכול להיות שאני אוכלת ארוחה אחת בשיטה הרבה נוזלים, ונותנת לגוף להתנקות, יכול להיות שאני רק על פירות, יש כל מיני דברים, אתם תיכנסו לאתר שלי ותראו. אם זה ככה מעניין אותכם לא לעשות תהליך כאילו ולקבל תפריט, אז אתם יכולות להיכנס ולראות מה אני מציעה. אבל כן, אפשר בהחלט להוריד הילוך, ותוך כדי גם, באמת, ביום הזה שאני מורידה הילוך, להחליט. אני עכשיו עושה לי סדר בימים הקרובים, אני בונה לי אפילו, אני מאוד אוהבת לכתוב, ארוחת בוקר, צהריים, ערב, להחליט פחות או יותר מה אני אוכלת, להכין אפילו מראש מה שאפשר. בעצם אני אכנס לאיזושהי מסגרת כדי לעזור לעצמי להתניע, להבין שלהתניע אחרי חופשה זה מאתגר, אז אני צריכה לעזור לעצמי. וזהו, ואני כן אחזור להתחלה ואגיד, מי שיודעת לשמור על איזון ומבינה שבסוף באמת, הדבר שהכי מרזה לאורך זמן זה להיות באיזון. זה לא להיות קיצונית, לא לפה ולא לפה, כי מחתיכת עוגה אף אחד לא תעלה במשקל. אבל אם אני אוכל את כל העוגה, בוקר, צהריים, ערב, אז בטח שאני אעלה במשקל. אז תהיו בפרופורציות, תהנו, באיזון ובגבול הטעם הטוב. אז זהו, חלק שלישי, אנחנו, וואי וואי, איזה פרשה. פרשת בשלח, קריעת ים סוף, יציאת מצרים. עם ישראל יוצא ברכוש גדול. וואי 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 וואי, איזה מטורף זה. תחשבו על זה, 200, 210 אם אני לא טועה, שנים, שנות שיעבוד. זה מטורף, זה כאילו כמה, שלושה דורות בערך. <קח> לקחתי שלוק של מים, סליחה. והם עוברים כל כך הרבה, גם כל התהליך הזה של יציאת מצרים. אם זה שמשה בא אליהם ואומר להם משום מקום תקשיבו הקדוש ברוך הוא יוציא אתכם ממצרים והולך להיות ניסים והולך להיות לכם טוב ותגיעו לארץ ישראל והם כאילו מה נסגר כאילו בכלל לא מקשיבים לו לא, הם מה שנקרא לא יקשיבו מקוצר רוח ועבודה קשה ופתאום הקדוש ברוך הוא כאילו בא עושה את הניסים הם רואים הלכה למעשה שכל מה שמשה אמר מתקיים תקשיבו זה מטורף ובסופו של דבר אחרי כל מה שהם עברו הם יוצאים ברכוש גדול, וזה צריך לחזק אותנו, שלא משנה באמת מה אנחנו עוברות, כמה השינוי מאתגר, מתיש, משעבד. אם אנחנו נתמיד, בסוף אנחנו נצא ברכוש גדול. ההתמדה זה המפתח של הכל. אז זהו, שנתגל להתמיד ולעשות טוב לגוף שלנו, ואנחנו נתראה בפרק הבא. אהובתי! לסיום, אני תמיד אומרת, ידע לא מתגמל, מעשים מתגמלים. אז מה הדבר האחד שאת לוקחת מהפודקאסט היום והולכת ליישם? תכתבי לעצמך ותנעצי ביומן. ואם אהבת את הפודקאסט היום, אשמח שתשתפי אותו ברשתות ותתייגי אותי. אני שמה לך לינקים לערוצים שלי בתיאור הפודקאסט. ודבר אחרון, אם את רוצה לדעת איך אני יכולה לעזור לך וללוות אותך, כנסי לאתר שלנו מזלמקף כהן.co.il. שם תמצאי את מאמי הבוטית הטכנולוגית שלנו, שיודעת להתאים באופן מדויק לכל אחת את מה שהיא צריכה. ואני כמובן מחכה לפגוש אותך בפרק הבא. ביי אוש!